שלום לכולם, שמי דן בן עזרי, תושב העיר בן 28, מתן גדלין. אנחנו ברשימה של יונתן יסור למועצת העיר הרצליה שלנו. מתן? אנחנו עושים פה את הסרטון הזה על מנת שתוכלו להבין למה אנחנו כן הצטרפנו לרשימה הזאת ולמה אתם כן כדאי לכם לבחור ביונתן לראשות העיר ובאנו למועצת העיר. יש לנו מספר שאלות ליונתן שתוכלו להבין קצת ביותר בגדול מה הכיוון שלנו ומה אנחנו רוצים לעשות. אנחנו החלטנו להיכנס לרשימה של יונתן על מנת לתת ייצוג הולם לכל הצעירים בהרצליה, ולכן גם התכנסנו פה שלושתנו על מנת שיונתן יוכל לענות על מספר שאלות שתוכלו לקבל עליהן מענה. אנחנו יודעים למה החלטנו להצטרף ליונתן ולסיעה, ורצינו לשתף אתכם בכמה נושאים ובכמה דברים שאנחנו חושבים שהם על הפרק בנוגע לצעירים. יש לנו כמה שאלות שאנחנו רוצים לשאול אותך, יונתן. בבקשה, יונתן, כולנו יודעים שהנושא הבוער היום הוא הנושא של הדיור לצעירים. איך אתה רואה את הדברים על מנת שזוגות צעירים כן יוכלו להישאר בהם? הפתרון הוא בבניית דירות מיוחדות, זאת אומרת בגודל המתאים ובמחיר המתאים שאתם מהצעירים תוכלו לרכוש אותם בהרצליה, ואנחנו כבר התחלנו בלקדם תוכניות. קודם כל תוכנית בהרצליה אנחנו דורשים מהמתכנן או מהיזם 30% דירות קטנות של 3 חדרים, וגם בהמשך אנחנו נקדם תוכניות שנוכל לייצר גם דירות להשכרה ארוכת טווח או למה שקוראים דיור בר השגה. באילו מתחמים בעיר? באיזה אזורים בעיר? כרגע בגליל ים מקדמים כ-4,000 יחידות, שמתוכם 20%, כ-800 יחידות הן מיועדות למחיר למשתכן לזוג צעיר, לפי משרד השיכון. בהמשך, בשדה התעופה, יש לנו פוטנציאל לכ-12,000 יחידות דיור, שכבר התחלנו לתכנן את השטח ואת התוכניות על מנת שברגע שיסגר השדה, אנחנו נוכל להביא את הקבלנים ושיתחילו לעבוד. יש בסוקולוב, הופכים את מרכז הצעירים. רצינו שתרחיב לנו קצת מה הולך להיות שם, מה המטרה של המקום. כחלק מהמענה לצעירים בהרצליה, החלטנו לפתוח מרכז לצעירים. זה מוקד שבו תהיינה מספר פעילויות ומענים לכם הצעירים, גם בנושא של מידע, גם בנושא של סדנאות, בתחומים רבים או בכל תחומים שאתם תחליטו שתביעו את עמדתכם שצריך לטפל בהם. בין היתר יש שם גם מרכז יזמות לסטארט-אפים, ליזמות חדשה, מה שנקרא האב, שזה לטכנולוגיות ולכל מיני פיתוחים חדשים. אבל מה שחשוב הוא שלמעשה מי שינהל את המרכז הזה זה תהיו אתם, הצעירים. וכל מה שיעלה או עולה מטעמכם שחשוב לכם ואתם מעוניינים לפתח ולטפח אותו, אז המענה יהיה שם בתוך המרכז. תודה רבה. דרך אגב, המרכז הזה נבחר להיות במרכז העיר, מכיוון שרוב הצעירים מתנקזים למרכז העיר, גם מבחינת הנגישות של תחבורה ציבורית וגם מבחינת המגורים של הדירות הקטנות שהן בדרך כלל במרכז העיר, אז אפשר, זיהינו שיש שם יותר צעירים. תודה. בקדנציה האחרונה שלך היית יושב ראש פורום סגני ראשי עיר. האם אתה חושב שיש מקום לעשות דבר דומה גם בצעירים? לרכז פורום דומה בפורום של צעירים של אזור השרון? כל רובד באוכלוסייה רצוי ונכון שהוא יפתח סדנאות או פורומים שאפשר לאסוף אינפורמציה וללמוד אחד מהשני. אז אני בהחלט בעד קודם כל שיהיה פורום צעירים הרצליאני, ואחר כך בהחלט יחסי גומלין עם רעננה, כפר סבא, תל אביב. נושא התרבות של הגיל השלישי בעיר מאוד מפותח. אנחנו רוצים לדעת איך זה יבוא לידי ביטוי כל נושא התרבות של החבר'ה היותר צעירים שאנחנו נהנים. כל מיזם בנושא תרבות נקבל בברכה. חלק זה בתחום הפרטי, השוק החופשי, מה שנקרא, פאבים, מועדונים ודברים כאלה, זה סוג הדברים שאתם צריכים לפתח ולטפח. אנחנו נתמוך ונעודד, אנחנו בהחלט בעד מה שיותר פאבים ומועדונים לצעירים, שיהיה לכם איפה לבלות. כמו כן, אני בהחלט מוכן לשבת ולהכין תוכנית של הצגות לצעירים,
מופעים לצעירים, אירועים לצעירים, ביוזמה של העירייה, על פי בחירתכם. וגם כן, זה צריך לבוא, זה יהיה נכון שזה יבוא מתוך הפורום של הצעירים, שאתם תעלו את הצרכים ואת הדרישות, ואנחנו ביחד נפתח את התוכניות. בנוסף לזה, מה העמדה שלך לגבי לילה לבן? כמו בירות או ערים גדולות בעולם שעוברות את הפסטיבל של לילה לבן? בהחלט בעד לילה לבן, כל אירוע שימשוך צעירים לעיר וייתן מענה למאוויים שלכם, אני בהחלט בעד. כל הנושא של שילוב צעירים במשרות בתוך העירייה, שילוב שלהם שהיום לא רואים את זה יותר מדי, איך אתה רואה את הנושא הזה? ראשית, אני חושב שיש דור צעיר גם בעיריית הרצליה. אנחנו פועלים בקליטת עובדים דרך מכרזים, והציבור מוזמן להשתתף במכרזים ולהעמיד את מועמדותו לכל תפקיד ותפקיד שקיים בעירייה. יונתן, תודה רבה. כמובן שנינו, אני ומתן הצטרפנו איתך להוביל את המהלך החדש הזה שיצא לפועל. ב-22 לאוקטובר אנחנו מקווים לשרת אתכם במועצה. לחיים, בהצלחה. חיים.